מזמור ממה, למנצח על שושנים לבני קורח, משכיל שיר ידידות. רחש ליבי דבר טוב, אומר אני מעשי למלך, לשוני עת סופר מהיר. יופי יפית מבני אדם, הוצק חן בשפתותיך, על כן ברכך אלוהים לעולם. חגור חרבך על ירך גיבור, הודך והדרך, והדרך צלח רחב, על דבר אמת וענווה צדק, ותורך נוראות ימיניך. חיציך שנונים, עמים תחתיך יפלו, בלב אויבי המלך. כסאך אלוהים עולם ועד, שבט מישור שבט מלכותך, אהבת צדק ותשנא רשע, על כן משחך אלוהים אלוהיך, שמן ששון מחבריך, מור ואהלות כציעות כל בגדותיך, מן החלה שן מיני שמחוך, בנות מלכים בקרותיך, ניצבה שגל לימינך בכתם אופיר. שמעי ואת, וראי והתי אוזנך, ושכחי עמך ובית אביך, ויתאב המלך יופייך, כי הוא אדונייך והשתחווי לו, ובצור במנחה, פנייך יחלו עשירי עם, כל כבודה בבת מלך פנימה, ממשבצות זהב לבושה, לרקמות טובה למלך, בתולות אחריה רעותיה, מובאות לך, תובלנה בשמחות וגיל, תבואנה בהיכל מלך, תחת אבותיך יהיו בניך, תשיתמו לשרים בכל הארץ, אזכירה שמך בכל דור ודור, על כן עמים יהודוך לעולם ועד.